מדהים, גם הארגון והאיים, וזכינו בים שהוא יוצא דופן. אני חייב להגיד גם באמת בשמחה גדולה שגם הארגון של שוונג מאוד מאוד השתפר, וזה כיף לראות את זה. השנה קיבלנו ים מושלם. פעם ראשונה הניווט היה מושלם, כל מצוף ראינו, הגעת למצוף, אתה רואה את המצוף הבא, פשוט, פשוט מדהים. זה חוויה פנטסטית לראות כל כך הרבה אנשים שהצטרפו למשחי המים הפתוחים, אי אפשר לבקש יותר במשחי שכזה.